בהמשך לסרטון הקודם שלנו, על הצורה שאת מודדת סוכר, אני מבינה שלא מותר לך לאכול הכל. מותר לי הכל, פשוט עדיף במידה. לכולם עדיף במידה, פשוט לנו קצת פחות. ולמה את אוכלת דברים שאין בהם פחמימות? כי ככה זה לא מעלה לי את הסוכר בדם, וככה אני אוכל לאכול יותר דברים. למה את מתגעגעת? לאכול, לא יודעת, סופגניה רגילה, או, למרות שהסופגניות ממש טעימות שלהם, לאכול פיתה עם שוקולד. מה עם בייגלה? וואי, אני ממש מתגעגעת לבייגלה. אז בואי נכין בייגלה היום. מרכיבים יבשים ורטובים. יש לנו פה קמח שקדים, ויש לנו אבקת אפייה, ויש לנו מלח הימלאיה. ופה יש לנו שמן זית, ביצה ומים. את כל זה את מוזמנת להכניס למעבד המזון. וואו. אתם יודעים מה זה הצפצוף הזה? כל פעם שאני שמה יד פה על הקיריים, הוא אומר לי, גברת, תיזהרי, אם זה מצפצף. אז תסלחו לנו מדי פעם, יש לנו צפצופים כאלה. אנחנו סוגרות את מעבד המזון, מפעילות. קלאפ. מים. כזה. לקחת מרדדים. אוי, לקחתי הרבה מדי. מרדדים. ועושים עיגול. אפשר כל צורה אחרת. לא משנה. לא, אבל זה שטוחים. מה זה שטוחים? שטוחים. אמרת שטוחים. שטוחים, זהו. זה בייגלה שלא הכינו עוד לילדים שלא יכולים לאכול פחמימות. אז אני... לא יכולים, עדיף שלא. עדיף שלא, את צודקת, וואי. אני חושבת שאת צריכה להיות מאמנת לילדים. וופה. את תהיי שטוחים ואני בייגלה אחים. את שטחה. שיחה מעניינת מאוד מתנהלת פה. נכון. גם אני חשבתי ככה. אני אעשה בייגלה. זה יצא מאמן. נכון, עשיתי. זה שלך? כן. וצורות בייגל מושלמות. יהיה יפה. וזהו, סיימנו. עוד קצת. ועוד קצת. עוד כמה שרוצים. אני ספציפית אוהבת. כל אחד כמה שרוצה. ועכשיו נכניס את הנאום.